כל אירוע מוביל אותך לשני הדברים. אלא מה? אז למה אני בזמנו אמרתי לך שיש דברים שאומרים לך נרגיש כאן ודברים שאומרים לך? למה? כי באופן יחסי, לפעמים אתה מתחבר יותר לתחושה כזאת, לפעמים יותר לתחושה אחרת. כל אירוע בעיקרון מוביל אותך גם להיות קיים, גם לא להיות קיים. כי בסוף זה בכלל אותו דבר, קיים לא קיים אותו דבר. אבל באופן יחסי, לפעמים מתעוררת בך תחושה, אני לא רוצה להיות קיים, אז אתה צריך לדעת מה לעשות איתה, ולפעמים מתעוררת בך תחושה, אני רוצה להיות קיים, אתה צריך לדעת מה לעשות איתה. אבל הבסיס זה לא יותר שהקיים, כל הזמן זה קיים? תלמד משהו דרך החשיבה שלי. כשאמרת הבסיס, האם הוא לא יותר ש... לא ניסיתי להבין את השאלה שלך. עצם זה ששאלת הבסיס לא יותר משהו, אמרתי לך לא. עוד פעם, אתה שאלת לי, אבל הבסיס, האם זה לא יותר ש... לא אכפת לי משהו, זה לא משנה משהו, אבל הבסיס זה לא יותר ש... הבסיס זה שווה. אינסטנקטיבית, בבסיס זה שווה, זה לא יותר ש... על אוטומט, בבסיס זה לא יותר ש... אתה מנסה להגיד שבסיס זה מוחלט, בבסיס יש קיום. אתה צודק, כן. זה כבר לא משנה עכשיו. תקשיב, כעיקרון, ככל שאתה מתקרב יותר לבסיס, ככה הדברים נהיים יותר שווים. אתה יכול להגיד שהקיום לכשעצמו הוא גם חוסר קיום. ואולי הקיום דווקא דוחף אותך לחוות חוסר קיום, אולי הפוך. אפשר להגיד שכל החוות בחיים דוחפות אותך לרצות להיות קיים. אפשר להגיד שכל החוות בחיים דוחפות אותך לרצות להיות לא קיים. כי בכל דבר יש את כל הזוויות. תתבונן בזה ותראה שמכל חוויה, מכל אירוע אתה יכול לחוות את כל החוויות האפשריות. כל אירוע שקורה לך יש בו חיסרון ויתרון, ולכן אתה יכול עכשיו לבנות את כל מה שאתה רוצה. אז חומר גלם לעבודה, איך אני יכול לנהל? דוגמה, קורה לך משהו. איך אני יכול להתפתח את זה? תראה, בסוף זה הכל עניין של חשיבה. נגיד, קורה לך משהו, איך מתוך זה, למה הדבר הזה גורם לי לרצות להיות קיים? למה הדבר הזה גורם לי לרצות להיות לא קיים? למה זה שאני קורא את הסיפור על השוקולדים, זה גורם לי לרצות לחיות? למה זה שאני קורא את הסיפור על השוקולדים, גורם לי לרצות למות? למה זה שאני קורא את הסיפור על השוקולדים, גורם לי לשנוא את עצמי? למה זה גורם לי לאהוב את עצמי? כל דבר, דבר מהיפוכו, דבר מהיפוכו. עכשיו הילדה שלך בוכה. למה כשהילדה שלי בוכה, זה גורם לי לאהוב את החיים? למה כשהיא בוכה, גורם לי לשנוא את החיים? באותו סיפור, למה זה היפוכו, דבר היפוכו, דבר היפוכו. למה כשמרביצים לי, זה גורם לי לרצות לחיות? למה כשמרביצים לי, זה גורם לי לרצות למות? למה כשאני חולה, זה גורם לי לרצות להיות בריא? למה כשאני חולה, זה גורם לי לרצות להיות עוד יותר חולה? אבל גם נגיד לרצות... בכל דבר תביא את כל הפירות, כל המשמעויות האפשריות. אבל לרצות למות זה גם חוויית קיום. מה שראיתי. כן. וגם לרצות לחיות זה חוויית קיום. נכון, נכון. אבל גם לרצות לחיות זה חוויית קיום. כי לחיות לנצח, אתה יכול לחיות לנצח רק אם אתה לא קיים. ולרצות לחיות זה חוויית קיום, נכון? נכון. לא, לחיות זה גם קיום. כי ככל שאתה יותר ממשי, ככה אתה פחות יכול להיות משתנה. ככה אתה יותר משתנה. כדי לחיות לנצח, אתה צריך להיות לא קיים. זאת אומרת שהרצון לחיות, אם אתה תרצה רק לחיות, אתה בסוף גם תיעלם. גם הרצון לחיות מוביל אותך ללא להיות קיים. נכון? הרצון למות מוביל אותך להיות קיים, אבל גם הרצון לחיות, גם הוא מוביל אותך, גם הרצון לחיות מוביל אותך ל... מוביל אותך לכיוון של הלא להיות קיים. כי השורש שלו זה לא להיות קיים, כי אתה רוצה לחיות... רק מי שלא קיים יכול לחיות לנצח. רק מי שלא קיים אי אפשר להרוג. כן, אני רוצה לסדר לעצמי איך... מה שאני בא להגיד, שאתה יכול להסתכל, מה שאני בא להגיד, שזה לא משנה מכל דבר, אתה יכול להסתכל לכל הזוויות. אני מסכים איתך. כן, כן. שלרצות למות זה סוג של לרצות להיות קיים. אפילו בלי לבדוק. אבל אוטומטית, גם לרצות לחיות, זה סוג של להיות לא קיים. אתה הבנת אותי? בסוף זה מתקזז בך. אז מה הרצון פה? שאלה... דואלי, רצון דואלי? אתה תמיד רוצה את הכל. רצון דואלי? אתה תמיד רוצה את הכל,
אתה תמיד רוצה את הכל, וכל פעם אתה רוצה משהו יותר, אבל אתה תמיד רוצה את הכל. תמיד יש רצון דואלי? כן, אתה תמיד רוצה את הכל. גם את הדבר וגם את היפוכו. אתה גם תמיד חושב על דבר והיפוכו, זה תמיד גם וגם. כל דבר כלול מההפך שלו, כל דבר יש בתוכו את ההפך שלו. אתה גם חובב? מה אתה רוצה מני? עכשיו, איך הכנסת אותי לסדר?